אהלן. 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 אפרופו זה שעשיתי ככה. אבו הוא הטכנאי. יחל אבו בסאונד, תומר רוזנצווייג בסאונד, איתנו כאן יוגי נומו, נכון, שהוא אח של ריג'ויסר, נכון, שהוציא לו מזמן תקליט עם יוגי. איתי, וואו, לא בטוח שהבנתי. את אמא שלו אני מכיר. וואלה. היא גם אמא של ריג'ויסר. של ריג'ויסר. ואפילו לא רק. כן. יפה. אנחנו, אז כמו שאמרתי, הצוות הטכני, תומר רוזנצווייג ומיכאל אבו, הפקה אביתר נכון, יובל וילק, עמית ראובן, בן ג'וריני, נועם שקל, בצילום, אדם כץ, יואל כנול, שלום חברים. אהלן. אהלן. שיר ונתחיל לפרט מה קרה, למה באתם. בסדר, נשמע לי טוב. Nothing like her, not in the world, not in a million years. I try to come up with different words, meaningless clues, calling me up, never to stop, always to keep me flowing. I'm never too struck, constantly stuck in the dark. Never really thought she was so sad. Never had the time to understand why. Even when she took me by the there's a sign above my שמש, כי איבדתי את התיק שלי עם המשקפי ראייה לפני יומיים. אוקיי. לא, כי מספרים על סטיבי וונדר, באמת, זה לא כאילו ירידה על עיוור או משהו. ששאלו אותו, למה אתה תמיד מופיע
משקפי שמש, אומר זה משקפי ראייה. אז חשבתי שאולי זה גם התירוץ שלו. לא, זה מוסיף המון פסון בעיניי לדבר. זה נראה כמו הדודה הוא ש... מי זה? זה כאילו תופס מלא... מה קרה לו? מה קרה לו? בגלל זה התחלתי את השיחה איתו, אבל לא איתך. כשאתה יכול להמשיך לשאול את השאלות, הוא יודע על הרבה דברים. מה אתה יודע על יוגי? מה אני יודע? הוא יקיר העיר באר שבע. נכון, נכון? נכון. קיבל מפתח. מה זאת אומרת, אתה באר שבעי, יוגי? כן, יקיר העיר, אומרים. בסדר, יכול להיות שעברת שם וקיבלת... לא, עברתי משם. ממתי אתה שם? לא, אני שם גדלתי. ממתי אתה פה? ממתי אני פה. במרכז הארץ? גיל 18-19. אני כבר לא ממש באר שבעי, זאת האמת. אני חשבתי על זה שרוב המוזיקה בארץ מגיעה ממה שנחשב לפריפריה. את האנשים שרצו להגיע לתל אביב... למשל, אם זה מקיבוצים, עיירות רחוקות, מירושלים. נכון. כן, תופעה. גם נראה לי שפעם היה יותר סצנות בחוץ. אולי זה, אני אומר את זה מהפוזיציה שבה אני נמצא, אבל מרגיש לי שפעם היה יותר סצנות, הסצנה, כאילו ירושלמית, שחיפה. אז זה יותר קשה ורחוק, היום זה לא משנה איפה אתה גר. וגם היום בסוף כולם קצת בתל אביב, אני אומר את זה בצער גם. לא, בבאר שבע יש עדיין סצנה. יש את הקליקה החמודה מאוד שם, כן. טוב, תן לי תמצית... של בכותרות דברים שאתה. וואו. הפעילות, כי אתה השתתפת באמת באלף... כן, זה תלוי מאיזה כיוון מסתכלים, אני נראה לי ש... כרונולוגי, נגן... אתה רוצה כרונולוגי? כן. אוקיי. כנר? כרונויוגי. כרונויוגי, יפה. אלבום רביעי, כרונויוגי. כנר קלאסי. אני אעשה את זה ממש מצומצם, כי אני גם מרגיש... תודה. כן. לא, זה חשוב לאנשים שיבינו. נכון, אז כנר קלאסי. בייחוד שלא קוראים לך יוגי. נכון. אלא יוגב. נכון. בסדר, אני מבין את השאלה. כנר קלאסי, זמר בלהקת הפרוג מטל, סתם, לא, אבל באמת, להקת ארפג'יו, היה שם בגיל 16, אבל זה לא רלוונטי אלינו. הוצאתם משהו? לא, לא באמת. לא, זה גם היה... לא באמת קרה עם זה שום דבר. ואז נגן, בס, ואז גיטריסט, ואז יוצר, ואז מפיק. שנייה. אוקיי. כל הנגן בס, כן. לימוד? זאת אומרת, יש לך כינור בטוח שצריך ללמוד. כינור היה הרבה שנים של לימוד. כל השאר לא, זה היה לימוד עצמי. כולל הגיטרה והבס. הייתי אומר שבשנים האחרונות זה בעיקר... זה מתחלק לשלושה, יש לי שלושה כובעים של הנגן, הרכבים שאני מנגן איתם, שזה כבר באמת מעט מאוד, זה כזה שני פרויקטים בגדול. תגיד, תפרט. אביתר בנאי, אני מנגן איתו כבר שנתיים אולי, משהו כזה. מרסדס בן, שאני מנגן שם בס כבר לדעתי 5 שנים אולי. זה עדיין קיים, מרסדס בן? בטח, קיים ממש. מופיעים כל הזמן. יש את הכובע של המפיק, שאני, האמת שזה בעיקר מה שאני עושה עכשיו. יש לי אולפן, אני מפיק פה, לשמחתי, המון פרויקטים שאני מאוד אוהב. למשל? למשל, אני אנסה איך, לא לומר שעשיתי איתם שני שירים עכשיו שיצאו באלבום שיצא עכשיו. פקתי שיר לשלומי שבן שיצא בקרוב באלבום הבא. דניאל רובין, רענן פוגל, מה עוד? בטח אני שוכח. אני שוכח. נויה עדר. שהיא אחיינית של. אחיינית של. ועוד, כן. טוב. ויש את הכובע השלישי שזה... שזה זה. הסופרסטאר. אמן, הסופרסטאר, הכוכב הבלתי... כן. אתה? כן. שהכינוי שלך בחבר'ה הוא? נומוק. שמה משמעות השם? זה בעצם השם שנתנו לי במשפחה, אמא שלי והאחים שלי, וזה נהיה השם במה. כי אמרו לי, אתה צריך שם במה. נועם חבקין זה שם במה לא טוב. שאני לא יודע אם זה נכון או לא, אבל זה מה שאמרו לי. אז זרמתי, אמרתי, אוקיי, נומוק, סבבה. Cool. נומוקיינו. ויש לך עוד אח, שגם אותו הזכרנו פה לא פעם. נכון, יובי. יובל. שמה הכינוי שלו? יש לו המון, אבל אחד מהם זה ריג'ויסר. יש. כי ריג'ויסר, כמו שאמרתי קודם, הוציא אלבום ביחד איתך. נכון, נצאנו ביחד EP, שיצא... מאוד יפה. תודה רבה. כן. כן,
ממש לא מזמן. ממש לא מזמן. הוא קלט מזמן, אבל הוא יצא ממש לא מזמן. הקלטנו אותו בלוס אנג'לס, באולפן של הלייבל Stone's Throw, שזה לייבל שבו אורי ג'ויס הוציא את המוזיקה שלו. והיה שם איזה ניסיון של, הייתי לפני האלבום השני שלי באנגלית, ויובי אמר לי, בוא ל-LA, אני כזה תפגוש אנשים, ואני מכיר שם אנשים, אולי נוציא את האלבום שלך שם, אולי זה. אז נסעתי פשוט, זה מאוד לא אני, אבל פשוט נסעתי בלי איזושהי מטרה. פשוט לפגוש אנשים, להשמיע להם את המוזיקה, להכיר קצת. ואז יצא, בעצם לא יצא מזה, כאילו האלבום שלי בסוף יצא ברוטייפס פה בישראל, אבל יצא שלקחנו איזה 5 ימים באולפנים שם, ב-LA של הלייבל הזה. נכנסנו כל יום, עשינו שיר. ואז יום אחרי פשוט עברנו לשיר הבא, חדש, נקי. עושים ביחד? עושים ביחד. עושים רק המפיק שלו? לא, זה ביחד. הוא, יש לו צבעים מאוד מיוחדים, ומרגיש שהשילוב הזה שלנו יוצר איזה משהו מיוחד. הוא קצת אמביאנטי, הוא קצת מרחף, לא? לא יודע, כן, יכול להיות שאמביאנטי גם מאוד, מוזיקה יותר אבסטרקטית, גם הרמוניה יותר אבסטרקטית, קצת פחות אפשר להבין איזה אקורדימוס, איזה הכל כזה, זה העולם שלו. יאללה, נשמע שיר. הוא נעשה משם. אוקיי, זה נקרא Speeding Slower. Make me feel like you are one and I am two, my dear. And when I'm poor and lonely, you'll be here. A song you really love to sing. Touch and cheer, no matter what has happened all these years. I'm not expecting less of anything. A song he really loves to sing. Yeah, it's a song that I would really love to sing again and again. And though I really do believe in what I'm saying, I can't see. לציין שהחבר'ה שלנו פה עשו
דיליי מאוד יפה. אה, כן? אני הייתי בעולם שלי, אני לא שמתי לב. אולי זה טוב, זה אומר שזה עזר לי. רציתי שנייה לסצנה הזאת של המון ישראל, לא המון, אבל יש איזו קבוצה של ישראלים, לא חשוב באיזה שפה, שפה אתם נחשבים ככה טיפה אינדי, טיפה... אבל מתברר שמופיעים בעולם בלי הכרה, כל הזמן. כל מיני פסטיבלים, כל מיני... כולל שניכם. נכון. כן, גם נמוק ואני היינו חלק מכל מיני דברים שהסתובבו באמת בעולם. קודם כל, איזה יופי, איזה כיף שזה קורה. כן, כן, אבל מה שאני... כשאתם מגיעים, נגיד, לקוריאה, ליפן, איך הם מבינים מה אתם עושים? מה אומרים להם? איך מציגים אתכם? תשמע, קודם כל, אני אסייג ואומר שאני לא מהאומנים שמופיעים הרבה בחול, לצערי. זה משהו שאנחנו מנסים לפתח עכשיו, עם האלבום הבא שיהיה, זאת אומרת, זה כן משהו שאני מאוד רוצה שיקרה. אבל כן, הייתה באמת איזו נסיעה עכשיו לקוריאה, שזה אזוטרי ברמות. הקהל הקוריאני, נגיד, והאמת שאני אהיה קצת מכליל ואגיד שהקהל באסיה הוא קהל ממש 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 אחר. ספציפית, הקהל הקוריאני הוא כמו... הם כל כך צמאים ושמחים על כל צליל שיוצא מכלי, או קול שיוצא מזמר, או עצם כאילו לראות מישהו שהם לא מכירים, או מכירים, זה לא משנה. החלתי גם להוריד את הגרב וצורכים, אבל... אבל אתם מופיעים שם בתור באיזה פסטיבל ספציפי, זאת אומרת, כן. זה לא מופיעים במועדונים, נכון, סתם. כן. זה היה איזה פסטיבל אחד באמת ספציפי שהזמין אותנו לנגן שם. אותנו ואת הלהקה שלי לרוח. משם אני יודע את זה. נכון. קשרים אישיים. נכון, אתה מכיר את אילה טוב. כן. כן. אז כן, זה היה מאוד, חוויה מאוד מיוחדת. אני מאוד רוצה שהיא תקרה עוד, שיהיה עוד מזה. זה באירופה לא יותר קל? אני חושב שבאירופה זה יותר דומה, שוב, לא מהניסיון שלי עם המוזיקה שלי, אבל משהו בהתמסרות של הקהל האסייתי, נאמר, ממש מדהים וממכר. האירופאים זה קצת יותר כמו פה, זה כזה באים להקשיב, לבחון, אני אוהב את זה, אני לא אוהב את זה, יעמדו כזה בשקט. כי כששומעים את, נגיד, את הפופ הקוריאני, זה זוועה. כן. נכון, אבל זה, לא, זה כמו שישמעו פה את הפופ ומישהו מחול ויגיד שזה, כן. זה, כאילו, זה לא באמת מייצג אולי, או שאולי זה כן, אני לא יודע. אז נחזור רגע ארצה. כן. כמה, אני למשל מכיר את השמות של שניכם הרבה זמן, ואני יודע שעשיתם המון דברים, אבל כמה באמת זה קיים במרחב הציבורי? כל היצירה שלכם, כל ה... אתם באמת משהו שולי נורא קטן בשוליים, או שיש קהל? זה קשה לומר, יש קהל. זאת אומרת, בסופו של דבר אני... כשאני עושה הופעה, אז מגיע קהל, והוא מכיר את השירים והוא שר אותם. להגיד לך שזה מאוד, שזה תופעה נרחבת, או שאני, בוא נגיד, סביר שאם אני יוצא מגבולות תל אביב, אפילו לא להופעה, סתם יוצא, אז כאילו, זה פחות, יהיה מוכר, זה יותר, משהו שיותר קורה פה, אני חושב. נומוק? כן, לגמרי. עושים הופעות, ובתל אביב הקהל מגיע, ויש נישה טובה. כמו שאתה אומר, זה לא מיינסטרים, כמו להקות או מופעים אחרים, זמרים אחרים. אז זה הרבה יותר קשה שהקהל יגיע מחוץ לתל אביב. ובתוך תל אביב, הקהל גם מחוץ לתל אביב מגיע. פעם גם חיפה הייתה איזה מעוז כזה של דברים חדשים, אלטרנטיביים. אני חושב שבחיפה, נגיד, זו דוגמה מעולה, כי יש שם קהל, אבל אין מקומות. או יש מעט מקומות, יש מקומות מקסימים עכשיו. אבל הם קטנים, כאילו או שהם נורא גדולים או שהם נורא קטנים. אבל הקהל מגניב, כן. אבל הקהל מהמם, כן. ויש בזה משהו מאתגר או דווקא מחליש? זה שאתה יודע, מה שאני לא אעשה, אני לא מדבר על הסופרסטרים הישראלים, אבל... כמה אני יכול לגדול עם הדבר הזה? קודם כל, אני חושב שזה חלק מהסיבה שאני עושה באנגלית, כי בסופו של דבר, המטרה הסופית שלי לא רק להיות פה ולהשתקע פה. ואם מישהו שומע את זה פה ואוהב את זה פה ובא להופעות, אז זה מהמם, אבל זה לא כזה הדבר שאני רוצה לעשות מוזיקה באנגלית ושכולם ישמעו אותה. אין לי את הדבר הזה. גם בדיוק בדרך לפה, אז שמעתי ברדיו, זה משהו בגלגלץ, באוטו. אני לא זוכר מה זה היה, זה שיר חדש של איזה אומן ישראלי, והרגשתי כמה מאמץ והשקעה
מונח בתוך הדבר הזה, כדי שזה יהיה גדול, ושזה יישמע חדש ורענן, ואני הרגשתי כאילו, בוא, אני מרגיש שאני הולך נגד זה קצת. שהמוזיקה החדשה שלי, מה שהולך לבוא בשנה הבאה, אני מקווה, זה אפילו עוד יותר לכיוון של כתיבת שירים הפשוטה יותר, ההפקות הפחות מלוטשות. זה גם נראה לי קצת עונה על השאלה הזאת. זאת אומרת, אין לי פה ציפייה של עכשיו להפוך לאיזשהו משהו... יש לך דוגמה? ל? לשיר שהולך לעבור? אם יש לי דוגמה מוזיקלית עליי? כן. יש לי דוגמה, אני יכול לנסות לעשות משהו. תנסה. יאללה, אוקיי. איך קוראים לזה? בוא נחשוב רגע איזה שיר אני עושה, ואז אני אגיד לך. אוקיי, השיר הזה נקרא We Can Be Friends, וזה, אף פעם לא ניגנתי אותו נראה לי, ככה, אבל אני אנסה לנגן אותו. איזה כיף, תודה רבה. ובטח. וזה בעצם, אלבום הבא גם הולך להיקרא We Can Be Friends. Closer to the area where things are looking happier. These days arrived you earlier. It's a wall to climb. The reason I am here today is not because I'm here to stay. I'm getting you right out of here and away we go, 'cause I got love to find. Baby, I can't rewind. It could be such a crime to let it go. There are some tears aren't perfect, no. Still it is better than the world you know. It's not an easy thing, we'll take it slow. I've got time. We can be friends now, I am telling you. If you reach out to me when I reach you, as you can see, it's not that terrible. Even fun, oh, 'cause I got love to find. Baby, I can't rewind. It could be such a crime to let it go. Oh, there are some peers in line, and I'm tired. אתה אוהב קצת את הפאנקיות, נכון? אתה יותר פאנקי ממה שהיה בהתחלה. נראה לי שכן. נראה לי שאתה צודק. ואתה בגיטרה, נגיד, זה רק ריפים, או שאתה עושה גם סולאים של גיטרות? בהופעות... או שאתה בסיסט? לא, בהופעות אני... לא, לא, אני כבר, נראה לי כבר פחות ופחות בסיסט. נראה לי שגם כשהייתי בסיסט, לא באמת הייתי בסיסט. וגם כשאני גיטריסט, אני לא באמת גיטריסט. אני איפשהו באמצע לוקח את זה. כאילו נגיד עכשיו שאני הגעתי את השיר הזה, אז הכנסתי בפנים קצת בייסליין, קצת תפקידי באס, וכזה, אני עושה את ה... אני גאון. White Stripes, נכון. גם באס וגם... נכון. יש לך איזה משהו שיש לך ממש... תחנת גיטרה? כן. יש. איזה? מג'יק. יאללה, אז מג'יק. כן. זה סולו קטן, והוא חוזר על עצמו פעמיים. זה בסדר? זה הכי טוב קטן. אני מתנצל.
Seems to me that while we're here you might as well be a part of me. Everybody's talking and I'm trying to listen to you. In the morning I overthink but try to wash it down my sink. Now I see there's no magic trick, I guess I'm doing just fine. Put on your makeup, forget it, I mean it. I'm walking beside you, don't need nothing else. Better be close, cause I'm getting the most of myself. Don't expect much, I am what I am. Take a walk with me. If you're not tired and feel at ease, we might go see a movie. Don't you fear that the winter's gone, summer comes and you feel alone. If you're patient enough, you'll see that I'm coming real soon. Put on your makeup, forget it, שניים. תגיד, מאיפה האנגלית? אני לא כל כך יודע. אני לא יודע. אני כאילו למדתי אנגלית. זה לא משהו משפחתי? זה לא משהו משפחתי. אם כבר משפחתי, אז הייתי שר בספרדית, כי ההורים שלי ארגנטינאים, אבל אני איכשהו נצמדתי לאנגלית. וזה לא קשה לך, נגיד, מבחינת לא מבטא ודברים האלה, אלא לבטא את עצמו, כי עשית גם בעברית. נכון. זה לא מרחיק קצת את הדבר האמיתי, האישי? יש תקופה, יש רגעים שזה מרחיק, זאת אומרת, אני יכול לבחור, זה כחומר בעד היוצר, אני יכול עדיין לבחור, דווקא בגלל שזו לא השפה שלי, השפת האם, אז דווקא לפעמים קל יותר להתבטא בה ולמצוא את הדבר המדויק יותר להגיד. זה גם נאמר מאות פעמים, אבל יש משהו בעברית שהוא קצת קרוב מדי לפעמים. אז כל כן, העניין אני... של זכר נקבה וכל... לא, עצם מה כאילו לדבר בשפה, זה שאני עכשיו מדבר איתך, אז אני פתאום שר בעברית, זה כמו דיבור. ובאנגלית זה גם מה שגדלתי עליו, וגם זה פשוט מצלצל מתוק יותר, זה יותר מתאים למה שאני מרגיש. לא שאני מתוק, לא התכוונתי להגיד שאני מתוק.
לא מוק... אתה מתוק. כן, אוקיי. אתה מתוק. אתה מתוק. אבל איכשהו זה יותר, כאילו, אני אומר, כן, אני, אבל עדיין יש לי את הצדדים, עדיין יש לי את ה... את ה... תדגים לנו שיר בעברית. מאז? מהעברית. אוקיי. מהעברית, מהעברית. שיר לא מתוק בעברית, אוקיי. ושמו? נראה לי נעשה מהמדרגות. אוקיי. היא שלי ואני לא יודע איך ואני לא מספיק אוהב רק אוהב וכואב וכואב הסתכלי מי שהוא שם אלייך לב הוא מרגיש קצת פחות חושב רק כותב וכותב וכותב אלף חלומות גם אני הייתי שם איתך מהמדרגות בואי נעלה בקצב שלך סדר. אני אגיד לך מה אני מרגיש. נו. זה יפה גם באנגלית וגם בעברית. בכלל המוזיקה שלך. תודה. אבל באנגלית יש הרבה. בעברית אתה נשמע נורא ייחודי. זאת אומרת, אתה מאוד שונה מאחרים.
כן, אני מקווה שלא תוותר גם על העברית. לא, אני לא, אני גם עובד על עוד דברים בעברית. זה פשוט קצת כזה, איפה מוציאים, מתי מוציאים, איך מוציאים, זה כזה תמיד עניין. אז באמת מה קורה בימינו? זה, יש, יצא EP עכשיו עם ריג'ויסר. שהוא ישן. שהוא ישן, אבל הוא חדש גם. כן. ויש אלבום שלישי באנגלית, שנקרא We Can Be Friends, שהוא מסיימים כזה לארוז אותו, ומתחילים לנסות... קיצור, עוד לא התחלת. עוד לא התחלתי, רק עכשיו מצאתי את השם, וגם את השיר שניגנתי קודם כתבתי על המקום. וזה בעצם העיקר העניין, נראה לי, אלבום הבא. והופעות וכאלה? הופעות... שלך, לא של כל החבר'ה. כן. האמת היא שאין איזושהי הופעה בקרוב, שזה מצחיק שבאתי לפה בעצם לקדם רק את עצמי ולא הופעה. אתה באת כי מאוד רצינו לשמוע אותך. כן? אוקיי. אז לא צריך לקדם כלום. באתי רק ל... לא, אבל אם נגיד יש לך בכל זאת הופעה בפסטיבל הפסנתר... נכון. אין, אני הולך לראות כנראה הופעות בפסטיבל הפסנתר, אני יכול לראות לך. נראה לי מוטי רודן עם מילה רוח, ואלון נדר עם תומר ישעיהו. לא יודע. ובטח יהיה בקרוב נפרסם עוד ברבי, שם אני מרגיש הכי בבית. ובטח גם הופעות מחוץ לתל אביב. ושאתה מופיע זה לא ככה, נכון? נכון. זה עם להקה, יש ממש להקה. יש להקה קבועה? יש להקה קבועה. יש את נומוק ואלכס משה פוליטרי, ואלון לוטרינגר. בגיטרה? בגיטרה ובשירה, ואלון לוטרינגר מנגן בס, ויובל גרעין מנגן תופים. חבורה מתוקה מאוד של אנשים. מתוקה זה לא... מתוקה מוכשרת. אנשים רעים, אבל ממש טוב. לא, להגיד מתוק על כאלה אנשים. זה כאילו במקום להגיד אני אוהב אותם. אז תגיד אני אוהב אותם. אני אוהב אותם, אני אוהב את כולם. מתוקים נהדרים. מתוקים, אני אוהב אותם. שיר. שיר. It's a dream I will not walk through. Everybody says it's a trick. Starting from today, I won't sink, I will follow you. Everybody thinks it's a treat. You would never really understand the way you make me feel. Pocket, I will jump up when you need a kiss. Ooh, when the smoke is gone, I'm really entering a state of bliss. Baby, when the rain it's the roof, I don't need no proof. You can understand what I say. Take me by the hand to the beach. I just need fresh air. Don't wanna go alone, I don't dare. Ooh. You would never really understand the way you make me feel. But you're the only thing that's real. Keep me in your pocket, I will jump up when you need a kiss. Ooh, when the smoke is gone, I'm really entering a state of everywhere I go, it's a
dream that I will not walk through. Everybody says it's a trick. Everybody says it's a trick. אנחנו מגיעים לסיור, אני רוצה להודות לכם שבאתם. תודה לך, יואב. שיהיה הדבר הבא, כבר תבוא עם להקה שלמה, לא שאתה לא טוב. עולם ומלואו. עולם ומלואו, אבל אני בלי טופים. עולם ומלואו, ככה זה סולד אאוט בעברית. עולם ומלואו. כן, יפה. טופים, חסר לי. גם לי. אבל בסדר. אין לך באורגנית שם טופים? יש. ציפור. עולם ומלואו. תמשיך, אני אתן קרדיטים. אוקיי. קדימה. אנחנו גלץ וגלגלץ. הג'ם. תומר רוזנצוויג, מיכאל אבו, בו. בסאונד. אביתר נכון, יובל וילק, עמית ראובן, בן ג'וריני. בהפקה. נועם שקל, אדם קץ, יואל כנול, בצילום, לא. יוגב, גלוסמן, הלא הוא יוגי, בשירה וגיטרה חשמלית. נועם חבקין, הלא הוא נומוק, בקלידים ושירה. כל זה פתיח לשיר האחרון שיהיה... יפה, אהבתי, אוקיי. השיר האחרון נקרא Oh Yes. תודה. תודה, כיף מאוד, כיף גדול. Do-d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 o-
earth 1,000 miles. When I think I know you, I'm surprised. Do-do-do-do-do-do-do. You're the only one that makes me see. It's when I'm with you that I feel everything. I can barely hear my phone that rings. Do-do-do-do-do-do-do. I've seen your face 1,000 times. We have walked together 1,000 miles. When I think I know you, I'm surprised. Yeah.